המצלמה מאבדת אותך קצת בזוויות האלה. זה מעולה. אחת ושתיים קנו לי נעלה, שלוש ארבע. הוא לא רואה את המרפקים שלך, הוא מחפש אותך, תראה, זה מגניב דווקא שהוא מחפש אותך. איפה הוא? איפה הוא? צריך להוסיף כאלה. יש לו עוד מגוון די קטן של דברים שאתה לעשות עם זה. לא נכון, אתה לא עשית את התנועה הזאת. שרון, תעשה את התנועה הזאת. זה? אבל קדימה, ידיים ישרות. איך קדימה? אפשר קדימה, הנה, כן, וואלה. מה קרה? איבדת את היד בגלל שאתה רחוק. מה, גם שזה למעלה מדי אני מאבד אותו? לא מבין את הקינקט הזה, מה אני אעשה? זה מה שיש. לא. ביי ביי. ביי ביי.